ססה בוקר! כל יום חמישי בשעה 8 בבוקר, אל הדדר! דארי טוקר? כן. לא רוצה היום אנחנו מחופשים, היום אנחנו מחופשים. היום אנחנו... איך אהבתי פיקות וקפצונים? שאלתי את אשתי, אשתי קנתה לי את זה. היה לי את הסרט הזה של הקפצונים? אשתי קנתה לי את זה, אמרתי למה לא הבאת פיקות? הייתי גם פוצץ נפצים בתוך המשרד. גם אני. אתה יודע ששמעתי בהופעה של יהוד בטניקים בבאר שבע, הלכו קנו ברעת כזה של נפצים, לזיקוקים, אבל משטח אחי, של יום העצמאות. שאתה מרים לשמיים וזהו, אי אפשר לחבות את זה, חמש דקות של זיקוקים. איזה כיף. חבל הזמן. מתי אנחנו עושים? בוקר טוב! אנחנו צריכים לעשות זיקוקים בפתיחה של הסקסס סנטר. נכון, מהגג נעשה. איזה יופי יהיה. אופה. טוב, על מה אנחנו מדברים היום? היום אנחנו מדברים על תחפושות ועל עסקים שמתחפשים. סיימת עם האקדח שלך? כן. אגרוף אחד ואתה מת, אתה נהיה לכל מיני. היום אנחנו מדברים על עסקים שמתחפשים. על עובדים שמתחפשים. על אנשים בכלל בכללי שמתחפשים. תגיד, קרה לך פעם שמישהו בא לרעיון עבודה והיה נראה טיל, ובמציאות בקושי היה פרפר? איך אני קורא לזה? היה, עשה פוזה של וילה, אבל דומה לצריף. לגמרי. עשה פוזה של מרצדס, ובסוף הוא סוברו ג'סטי, אחי. אנשים, אתה יודע, אנחנו צריכים להיות, חבר'ה, תגידו, אם אנחנו צריכים להיות כל התוכנית עם התחפושת, או זה מספיק שפתחנו עם תחפושת? למה, מה? נגרד לי בעיניים. נגרד לך? אולי לא יכול לשתות תה. טוב, כמה דקות, כמה דקות. לא, שהם יחליטו. אם יכתבו כל התוכנית אתם עם התחפושת, נמחוק את היוזר הזה לכל החיים. ואם יגידו לא, אתם יכולים להוריד מפרגנים לכם, אז נחבב אותו. טוב. מה שיחליטו. בן אדם שמגיע לרעיון עבודה, הוא בא לדייט עסקי, הוא בא כאילו, אתה יודע, הוא מכין את עצמו, רוצה להתקבל. זה כמו שאני הולך לדייט עם בחורה. אני רוצה להרשים אותה, להגיד... לתת את הבסט. בוא'נה, אני מרצדס. נכון. והבעיה היא שברעיון עבודה אנשים לא יודעים באמת לזהות האם הבן אדם הוא טוב או לא טוב. תן טריק שאפשר ככה לנענע את עולמו של העובד כדי שפתאום יהפוך להיות הוא עצמו. תראה, יש קודם כל שאלות שהן שאלות מתות. האם פעם חשדו בך שגנבת משהו במקום העבודה? או, זה כזה... זה ישר מוריד את הבן אדם מהשגרה שלו. אתה יודע מה פעם לימדו אותי בסקסס? זה כמו לדייט, להגיד למישהו שבא לדייט, תגיד, אשתך יודע שאתה פה? או. אתה יודע מה פעם לימדו אותי בסקסס? מה פעם לימדו אותך בסקסס? מי לימד אותך? כן. בחורה בשם מירב, אתה זוכר את מירב? בטח. שיחת עולם. כן. היא אמרה לי, תקשיב, אתה צריך לשאול שאלה שלא קשורה פתאום ושתפתיע מאוד. נכון. איזה סוג סרטים אתה אוהב? קומדיה או אימה? ואז בן אדם פתאום צריך להתחיל לחשוב על זה. מה הסרט האחרון שראית? אז כאילו גורם לבן אדם לצאת מהאוטומט שלו ולכת לחפש את התשובה. בדיוק. ואז כשהוא חוזר, הוא חוזר להיות הוא. הנה. לגבי פורים ותחפושות, פעם אלה דיבר על עסק שמכנה את עצמו בוטיק, שזה גם סוג של תחפושת. אתה יודע, אתה זוכר שאמרתי ש... בוטיק זה אחד שלא הצליח לגדול, כן, זה עסק קטן, אז הוא קורא צמא. אגב, יש גם הרבה בעלי עסקים שמנסים להתחפש. אחי, אני חברת ייעוץ בוטיק, בגלל זה אני אוהב להיפגש בבתי קפה. בוא ניתן להם טריקים. יו, הורדת את השפם? אני מרשה לך להוריד את זה. את זה? כן. יש אנשים שמתחפשים, בוא ניתן טריקים לתחפושת. וואו! אתה יכול להיות משרד מהבית, או אפילו לא מהבית, לענות מהפלאפון, מהבית קפה. וואי, זה טוב זה. ושיהיה לך מספר 1-800. תגיד, המסכות האלה בשקל 90 ממש לא איכותיות. ושיהיה לך מספר 1-800 או כוכבית. אני עבדתי עם 1-800, תקשיב, אני עבדתי עם 1-800 מהבית, בבית של ההורים. מרכז הזמנות ארצי. מרכז הזמנות ארצי. הכי טוב. יש אנשים שמתחפשים, שעושים כאילו הפקה כזאת. אבל רגע, אנחנו רק מלכלכים במקום לתת כלים. אפשר לתת כלים? כשבן אדם מגיע לרעיון עבודה, בשביל לדעת האם הוא בתחפושת או האם הוא אמיתי, צריך לבדוק את הפרודקשן רקורד שלו, מה הוא יצר בעבר. זאת אומרת... גם הספקים ש... רגע, אבל אחד אחד, תן כלים, בן אדם. אתה רוצה זהו, בוא נמצא את כל התוכנית בשתי דקות, נלך הביתה כולם. בקיצור... בקיצור... מה אני איתך? קאובוי לא יצא ממך כמו. קאובוי יפה, זה, אתה יודע. אני טקסס רנג'ר, אני לא קאובוי. יפה. יש בדיחה כזה, אבל אתה לא אוהב בדיחות שואה. לא. בקיצור, תקשיב טוב.
ברעיון עבודה, בן אדם בודק את הפרודקטיביות, שאל אותו מה הוא יצר, כמה הוא יצר, כמה בונוסים הוא קיבל, איך הוא היה ביחס לאחרים. אתה יודע, זה משהו שרוב האנשים קשה להם להגיד. למה קשה? אתה מכיר הרבה עסקים שמודדים סטטיסטיקות. לא, אבל אני אגיד לך מה כן, בן אדם שהוא מקצוען, הוא מודד את עצמו. זאת אומרת, בן אדם שהוא באמת מייצר... עומרי, כשהוא עבד אצלך, עומרי, כשהוא עבד אצלך, היית שואל אותו כמה זוגות נעליים נמכרו אתמול, הוא היה יודע להגיד? כן. למה? הבן אדם פרודוקטיבי, זה בן אדם שיודע מה... בן אדם פרודוקטיבי זה אחד שעוקב אחרי התוצאות שלו, תן לי תוצאות, תן לי, תן לי. הוא יודע על כמה הקופה כל הזמן. זהו, זה בן אדם שהוא on the money. On the money. On the ball. On the ball. בקיצור, בן אדם שהוא on the ball לא מחרטט אתכם. להפך, אתה יודע, הבוס שלי לא מדד אותי, אבל אחי, אני לוקח לי להכין פיצה 6 דקות ו-20 שניות. אני אפילו אוהב פגישות עם הלקוחות שאני מגיע, אני אומר, נו, מה היה השבוע? אומרים לי מספר. נכון. כאילו יודעים. אז בוא נדבר רגע על לקוחות ועל עסקים. איך אתה יודע אם לצורך העניין חברת ייעוץ או עסק או ספק אם הוא מצליח? אפשר להסתמך על מה שרואים באינטרנט? תלוי במה. צריך אוקיי. לדעת על מה להסתכל. ואני אתן דוגמה. אני התחפשתי היום, אתה יודע, גם בפייסבוק. ראית את התמונת פרופיל החדשה שלי? אני חייב להראות לכם. נו. תעשו אחרי זה בלייקס. מה, לא ראית? מה? אחי, התחפשתי היום. לא? ראית את הפוסט שכתבתי הבוקר? לא. נו, באמת. קודם כל קמתי באווירה של קמתי הבוקר רעב כמו אריה שלא צד חודשים, כי זו הדרך היחידה לשרוד בג'ונגל של החיים, שיהיה לכם צייד מוצלח. Stay hungry. אבל, אתה רוצה לראות מי זה אלעד הדר היום? מי זה אלעד הדר היום? זה התמונת פרופיל שלי. דומה לי? מי מתעסק? תגיד, הנה, תסתכל, החלפנו את אריה בשידור. אבל למה שמת אותי בתמונת פרופיל? הנה, החלפנו את אריה. הוא התחפש לאריה. לגמרי. קמתי באווירה של אריה, אחי. בקיצור, אתה צריך לדעת על מה להסתכל. אני אתן דוגמה. יאללה, דבר אליי. א', בוא נגיד, יש הרבה אנשים שעושים סרטונים ברשת. בסדר? אתה יודע איך נראה לי הזה? אתה יודע איך נראה לי... בקאיה סורנטו או הסגורה? ואני אתן דוגמה, וזה קשור לתחפושות. אתה יודע איך נראה לי כל האנשים האלה שעושים את הוידאויים המקצועיים הארוכים האלה? איך זה נראה לי? הצגה. עסק הכי קטן שיש. לגמרי. לא יודע, למה? זה כאילו אמור להיות הכי מקצועי והכי זה... אני אגיד לך למה. זה נראה לי העסק הכי קטן שיש. היה לי שיחה אתמול עם מישהו שמחפש משקיע, ויש לו משקיע שמחפש לשים איזה 6 מיליון שקלים על העסק שלו. הוא אומר, תקשיב, הבן אדם נכנס אליך לחדר, הוא בא עם כתמים על החולצה, אתה אומר, הבן אדם לא אכל חודשים. עד כדי כך? ו... מה הקשר אבל לכתמים ולאוכל? לא, הוא נראה כאילו הבן אדם כזה מוזלמן, כזה אחד שזרוק ברחוב, הוא לא נראה לך מיליונר. והיה פה אתמול בחור שקנה ייעוץ, והוא היה פה עם אבא שלו. אבא שלו יושב על מלא מלא נכסים, באולי 50-60 מיליון הנכסים. כן, אמיתי, כי עשית להם תכנון פיננסי. אחי, אתה רואה את אבא שלו, ג'ינס של 20 שנה, חולצה לא מכופתרת וזה, אבל בלויה. הוא אומר, אבא שלי לא יוצא. אתה יודע, פעם אחת, גם אני... בחיים, הייתי נותן לך רשימה, מאה איש לא יתאום זהו. פגשתי איזה חוקר פרטי, אחד האנשים, אתה יודע, שעושים דברים בינלאומיים כאלה, קשורים להמון דברים מאוד גדולים. קומלו בונד? לא משנה, משהו כזה. כן. הבן אדם, תקשיב, הוא בא עם פרארי יחידה בארץ, משהו, הזמנה מיוחדת, עלה לו, לא יודע כמה, איזה מיליון ומשהו שקל, הוא אומר לי, יש 2 כאלה בארץ. אחד בשבילי ואחד לאשתי שקניתי. שאלה. כזה, הוא בא, תקשיב, בא עם שורט קצר וכפכפים, אומר לו, מצטער, לא הצלחתי לעבור בבית להתלבש. הוא בא אליך לפגישה עסקית, בן אדם... חוקר פרטי? משהו וואו. כן? כן. האנשים שהם אותנטיים, והעליתי אתמול סרטון על זה. אנשים רוצים לראות את האותנטיות, את זה שאנחנו משתתים, את זה שאתה יודע... אתמול, לא אתמול, יש לנו את החבר שנוסע איתי בשבתות, אתה יודע על מי אני אומר, זה ששווה מיליארד. כן. הבן אדם, אתה מסתכל עליו... זה לא היה האוטו שלו בפרארי בזה. לא, לא. ואתה מסתכל עליו, ובחיים לא היית אומר הבן אדם שווה מיליארד, כי התחפושת היא... מישהו שצריך להתאמץ... לא, אתה מסתכל עליו, אתה רואה שהוא בן אדם יחודי. אחי, מי שצריך לשים שעון ששווה 50,000 שקל, זה... או 100,000 שקל, זה אחד שצריך להתאמץ להראות. אלה שבאמת יש להם, הם לא רוצים להראות, כי הם לא רוצים שתחשוב שיש להם, לא רוצים, גם לא נעים להם לידך, אתה יודע, להשוויץ כזה. הוא מצטנע. לעבודה הוא לא נוסע עם הפרארי, ויש לו 2. הוא נוסע עם BMW, רק BMW. כן, BMW כזה פשוטה, מנהלים, M5. באמת? כן. M5 פשוטה. M5 פשוטה. כן.
תקשיב, בן אדם שיש לו, הוא לא צריך להשוויץ. נכון. לעומת זאת, אם מישהו מתאמץ להסביר לכם כמה הוא טוב, כנראה הוא לא כזה טוב. נכון. זה... אתה יכול לראות... אורים, שמח אברהם, ספרו לנו למה התחפשתם. אתה יכול לראות... לא. ברצינו אותו. ספרו לנו למה התחפשתם, תהיה הגרלה הנושאת פרסים, אנחנו נשתה שלוק לכבודכם מהקפה. כן. נביא לך סוס? סגרת... חוות סוסים. חוות סוסים. כן. תקשיב, הדבר העיקר שצריך להסתכל עליו זה על הסטטיסטיקות של הבן אדם שאתה רוצה לקחת ממנו שירות. נכון. כי יש הרבה אנשים שרוצים ללמד אתכם להיות מיליונרים. הפעם היחידה שהם ראו מיליון, זה היה באינטרנט. תשמע, זה היה משהו מוגזם, ראיתי איזה בחור, שאתה יודע שהוא עובד מהבית, והוא... זה שצועק על אשתו שאתה תגיד לילדים להיות בשקט? לא. הוא מלמד לך להיות מיליונר? לא, הוא כאילו מראה לך כזה שהוא בא במיטה, והוא אומר אני חולה וזה, אבל עשיתי השנה 14 מיליון שקל, מהמיטה, כזה, משהו כזה, מהמיטה. אז אתה אומר, רמת אמינות של... אני מזמין לי סלט עוף, מה אתה רוצה? אתה מכיר את ה... הקריך הרגיל שלך? אבל השאלה על איזה שעה הוא מגיע? לא יודע. רגיל לאריה? איזה, אתה מכיר את הבדיחות של רמת אמינות? מה? לא, אומרים, רמת אמינות של... ואז כל אחד, רמת אמינות, ביבי יתפטר מחר. כאילו דברים שלא יגידים שיקרה. שלא יקרו? כן. שנייה, בתוכנית הקרישים יש רגע שהקריש, המשקיע נותן הצעה ושואל עם היזם, את היזם סגרנו, היזם מתלבט וחושב חושב חושב, וזה מתקשר לפרק שלך שאמרת שלא עושים עסקים, אנשים שאומרים תן לחשוב על זה או תן לישון על זה, או מה אומרים? לא, זה לא שלא עושים עסקים. מה אומרים בנושא? זה לא עניין שלא עושים עסקים, זה עניין של אנשים שמחליטים מהר, מצליחים מהר. כי כשאתה דחיין ואתה מתעסק כל הזמן בדחיינות, אתה לא עושה יותר מדי בסופו של דבר. כי אתה, כל ה... יש לך... אתמול התקשרתי למישהו שהוא לא סגר ייעוץ בגלל אשתו, אתה יודע, הוא היה חשוב לו שאשתו תיתן לו את הברכה, ואני מפרגן לזה, זה בסדר גמור. אתה רוצה לבוא עם סימן שאלה או סימן קריאה בעיקר? כן, והוא הגיע ובבוקר התקשרתי לו, אמרתי לו, מה קורה אורן? אני אומר, מה זאת אומרת, מה קורה? יוצאים לדרך. לא, בלי לחשוב פעמיים, כאילו הוא חיכה לשיחה. כאילו, הנה, הוא כותב רמת אמינות, ביבי חוזר בתשובה. רומה, את מי את הקונספט? רמת בקיצור, אמינות. כשאתם רוצים לבדוק מישהו, תבדקו את הסטטיסטיקות שלו. זאת אומרת, אם לצורך העניין בן אדם, אתן לך דוגמה. נגיד עכשיו אתה רוצה לקחת קורס נהיגת מרוצים. אני צריך לדעת שהבן אדם שהולך ללמד אותי... ממי אני לקחתי? אני הולך להתאמן עם הדר מלמד, שהוא מספר אחד בליגה כבר שנים, נהג תותח ברמה חבל על הזמן, והוא עושה לי את הקורס. שכנראה שהוא יודע על מה הוא עושה. בדיוק. אם אני רוצה לקחת ייעוץ, אני לוקח ממישהו שיושב איתי בבית קפה. או מחברת סקסס. לא אחי, אני אוהב מבית קפה כי אני אוהב את החופש שלי. אני גם אלמד אותך שיהיה לך חופש, חופש מכסף בבנק, חופש מהחיים, חופש מנכסים. אתה לא צריך לדאוג מכלום, אחי. אוהל הכי טוב. כזה. אוהל הכי טוב. אחי, אני חופשי לפתוח את האוהל שלי איפה שאני רוצה. תקשיב. כן. אין לי כסף לסחור משרד, אבל ללמד אותך לעשות כסף, אני יודע. לא ראית את הבדיחה ששלחתי, שאשתי חושבת ש... חברים, מה זה? מה הם חושבים? אנשים שמרימים פרויקט של Success Center. זה אנשים שהם מצליחים או אנשים שהם PPI? לא, אני לא חושב שיש ספק לזה שאנשים חושבים שאנחנו מצליחים. זה לא הנקודה, אבל השאלה כשאתה הולך עכשיו לקחת ייעוץ ממישהו, זה לא דווקא ייעוץ, כל שירות שאתה הולך לקחת מישהו, אתה צריך לבדוק כמה זמן הוא נמצא בשוק. עצם הנוכחות שלך בשוק הרבה זמן... אבל אם אני עכשיו שנה בשוק, אבל אני הכי חזק שיש, אז מה זה משנה? אין בעיה, אז תראה לי את ההצלחות שלך, תספר לי. הבלוף הכי גדול זה לבקש תן לי שמות של שלושה ממליצים. גם אם בן אדם פתח את העסק לפני... אני יכול לגלות לך סוד? הם ימליצו. הם ימליצו. בדיוק. אחי, אתה יודע שזה מטפל בהתנגדות הזאת? זה מטפל, אנשים כבר לא רוצים ממליצים. אומרים, תשלח לי ממליצים, אני יכול לגלות לך סוד קטן, נשלח, אין בעיה. אני יכול לגלות לך סוד קטן? הם ימליצו. הם ימליצו. אז למה עכשיו? ואם שזה קוראים להם ממליצים, שממליצים. תקשיב. זה קונספט להם מטומטם דרך אגב. כן, לבקש את הממליצים זה השטות הכי גדולה. אתה רוצה לבדוק על מישהו, תנסה לגלות מי הלקוחות שלו שאתה מכיר. היום זה הכי קל, כנס לפייסבוק, תראה מי אתם מכירים. תגיד, מכיר אריה טוקר? מי זה? מה זה? מה הוא עושה בחיים? מה הוא עושה בחיים שלו? ליצן, אחי. לא, ליצן זה אני, אתה קאובוי. עוד לא ליצן, אנחנו נעשה לך... לא? מה אני... היינו צריכים להזמין לפה זה, מאפרת כזאת. תוך כדי השידור שתאפר אותנו.
מאפרת כזאת. יש לנו פה מאפרת. תגיד לי, מה אתה אומר על האנשים כן. שמתחפשים בחיים שלהם למה שאחרים רוצים שהם יהיו? או, אז אני רוצה לדבר על זה כי זה בעיה. רום הוא בחור צעיר. רום ליאני. רום. רום, תכתוב לנו מה אתה רוצה לעשות שתהיה רום. רום היה באירוע של רייסר ביום... לא יודע. ביום? לא זכור לי. שלישי? אתה יודע אבל שאנחנו הולכים להיות בתוכנית משהו קטן וטוב בערוץ 10? גם מחר בבוקר יוצאת כתבה ישראל היום. וגם בתשע בערב, ערוץ 10. עם בוקר. נכון. קוראים לו... משהו א' בוקר. אריה, אריאל. משהו בוקר. איזה פדיחה? לא, נורא, הוא סלח לנו. לא, כי... הוא לא מספיק מפורסם. העורך דין שלי זה קרוב משפחה שלו גם. באמת? רפי בוקר. וזה אלמוג בוקר. בדיוק באתי להניח את השלוק ולהגיד, אבל... אלמוג בוקר. בקיצור, משהו קטן וטוב. משהו קטן וטוב. שאתה יודע מה החברת יחסי ציבור שלנו אמרה לנו? מה? אתה זוכר, אני לא יודע, יש לנו באחד הפגישות, אומרים, תשמע, להיכנס למשהו קטן וטוב זה אחד הקשים. כן? הצלחנו. חבל הזמן. אתה יודע, אבל אני למדתי משהו... למדתי משהו... שעד שאתה לא רואה את עצמך בטלוויזיה, עוד לא נכנסת לאף. עוד לא נכנסת לטלוויזיה. כבר קרה לי שעשו לי כזה... איך אומרים, 5-7 זה לא 7. לגמרי. זה עדיין לא שאלה. לא הייתי לצערי אריה, ומה לעשות שאריה גדול, זו שאלה קשה, מה שבטוח להגיע למצב שיהיה לי מספיק זמן לאישה, לילדים ולקריירה. רום אחי, את התשובות ממסטיק בזוקה אני לא מקבל. אני רוצה לשמוע מה בא לך לעשות שתהיה גדול. אם אתה לא תחליט מעכשיו, מה אתה רוצה לעשות, זה לא יקרה. אתה יודע, היום בוא נדבר על זה קצת. העולם של פעם, נגיד, אתה יודע, יש אנשים שכשאני הייתי קטן, היינו מאוד אוהבים לשחק במשחקי מחשב. ובפלייסטיישן היה לנו... אתה יודע שאתה עושה משחקי מחשב... אפילו מגה דרייב, אתה זוכר את זה? אתה יודע שאני יותר מבוגר ממך, לנו היה את קינג קונג עם מסך נפתח כזה, שהיה... כן, אתה זוכר את המגה דרייב ומגה סון וכאלה? נינטנדו היה. נינטנדו. עם יד על הלב, כן, עם יד על הלב אנחנו רוצים לשמוע. אז יש אנשים שזה מה שהם אוהבו לעשות בחיים. ואז נכנס כל העניין הזה, טוב, אנחנו צריכים ללמוד, אמא שלי רוצה שאני אהיה עורך דין, רופא, בלה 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 בלה. היום, בטכנולוגיה של היום, במצב של היום, בן אדם שכל מה שהוא אוהב זה משחקי מחשב, אנשים מרוויחים כסף מזה שהם מקליטים את עצמם, משחקים, ויש להם חסויות, ומשלמים, יש אנשים שעושים מיליונים מלשחק במחשב. אז היום אתם יכולים לעשות... אתה אומר, הבן שלי יכול להיות מיליארדר, כי הוא משחק מלא במחשב. כן. ריינבו. כן. אני צריך לדעת זה, לחסוך את עצמך. אתה אומר שאני אגיד לו להקליט את עצמו. יש דרך אגב סרט על זה שראיתי ביחד עם אשתי, עם ליטל, על סרט דווקא חמוד. בוא נו, לא ראיתי סרט. אולי שווה שהבן שלך יראה את זה. או, תסתכל איזה יופי. מה? רום אומר, אני רוצה לפתוח מגרש מכוניות עם בר מסעדת בשרים ליד, עם מקום לשמונה סועדים. לא יודע למה דווקא הוא מגביל את זה לשמונה, אבל נראה מדליק. אתה בא לבחון מרסדס, מה לשים לך בינתיים על האש? בדיוק, כזה. אתה עושה את הנסיעת מפרן. על בטן מלאה מרגישים, מקבלים החלטות יותר טוב. נכון. כזה. זה כזה, לסע בינתיים עם האוטו. בוא נה, איזה מגניב זה שיש לנו לקוח בשם רון קפלן, שנתנו לו אאודי, איזה אאודי נתנו? RS3. RS3, נסיעת מפרן לבד. אמרו לו, תחזור עוד חצי שעה, קחת אותו. אני לא מבין למה אתם מתלהבים מזה. פה בארץ זה בחיים. נותנים בטח שכן. ואשתי גם סיפרה לי שבאירלנד, היא הייתה תקופה באירלנד, אתה נכנס לתחנת דלק, הפיות פתוחות, אתה יכול למלא דלק, נכנס שלם בפנים. נכנס לשלם. מדהים, פה בארץ איפה אנשים... אחי, יש מצלמה. יכולים לרדוף אותך. תשמע, אנשים מתחפשים למשהו שהם לא רוצים להיות, כי ההורים שלהם רצו שהם יהיו עורכי דין, כי ההורים שלהם רצו שהם יהיו רופאים, כי הם רצו להוכיח לאח שלהם, לאקסיט שלהם, רצו להוכיח לאקסיט שלהם שהם יצליחו והם לא מוכר כיסאות. גם לך היה קטע כזה, נכון? כן, אני שנים רציתי להוכיח להורים שלי שהצלחתי ולא משנה במה. ושנים נאבקתי בשביל להראות להם שאני מצליח, עד שבסוף הבנתי שאני לא צריך להוכיח להורים שלי כלום. אני כאילו צריך ליהנות בשביל עצמי. יש, אתה מכיר את זה, we love you just the way you are? כן, שזה שקר מאוד גדול. כן. כי כל החיים אנשים מנסים לשנות אותך, שמת לב? בוא נדבר על זה רגע. כשאתה ילד, ההורים שלך מנסים לחנך אותך. כשאתה מתבגר, החברים שלך מנסים לחנך אותך. כשאתה גדל יותר, האישה שלך מנסה לחנך אותך. אתה נהיה מושפע. הבוס שלך מנסה לחנך אותך. אל תעשה ככה, אל תתנהג ככה, אל תענה ככה. אתמול היה לנו שיחה. הנה, אריה בארץ, אאודי, נותנים לך לסוף שבוע את האוטו אם אתה לקוח רציני. חבר עם מזרטי קיבל S5 לסוף שבוע. מה זה חבר עם מזרטי? מזרטי. הוא צודק. נותנים, אני גם מכיר. אני גם קיבלתי רכבי ספורט לסופי שבוע.
אם רואים בך כלקוח פוטנציאלי, אני קיבלתי את האינפיניטי. מה זאת אומרת אם רואים בך? איך בודקים את זה? מה האוטו שאתה נוסע או המלצה ממישהו? אם אתה בא עם רכב שהוא בקטגוריה, אומרים כך. מה אכפת להם? יש ביטוח, אחי. זאת אומרת, אם אתה עכשיו מגיע עם הקדילק לכל מרכז תצוגה... לסוכנות פרארי, מזרתי, פורש, למה שאני רוצה, אני לוקח אותו סוף שבוע. אני בכלל, עם הקשרים שלי, אין לי בעיה לקחת איזה אוטו שאני רוצה סוף שבוע, אבל זה... מעניין. למה? פנק את חבר. מה עם החברים? זה כזה... לא בשבילי, זה בשביל חבר. המלצה, קיבלתי המלצה לתת לך את האוטו. סרגי, אני רואה, הצטרף אלינו לשידור, מה אתה אומר? יש לי שאלה, כן. ואיך הם בוחנים שלא תעשה כלום, אתה יודע, ביטוח וכאלה? אתה חותם, ואם אתה עושה נזק לאוטו, אתה משלם. אבל דלקן יש. דלקן יש? כן, זו השאלה הראשונה שאתה לוקח את האוטו, תגיד איזה דלקן זה, רק שאני יודע אם אני אתקע פתאום באילת. חברים, שווה. אתה יודע שיש מכוניות שמחופשות? מה זאת אומרת? יש מכונית של פז'ו, ארסי... RCZ, אני לא יודע איך קוראים לפז'ו הזאת, אני אמצא לך. זה מכונית שמחופשת למכונית ספורט. רק מחופשת? כן. זאת אומרת, אין משהו מאחורי זה. אתה יודע, יש מכוניות RC... של פז'ו? פז'ו, פז'ו. פז'ו? בקיצור, אלעד, אז מה אתה אומר? שווה להתחפש לאנשים? פז'ו RCZ. או אנשים צריכים להיות אמיתיים ואותנטיים? תקשיב, אני אראה לך את התמונה של המכונית. תגיד לי מה אתה חושב. RCZ? כן. מכיר. אחי, תראה את האוטו. תראו את האוטו. וואו! ראית איזה יופי, אחי, לא זז. 100 כוחות סוס. כן, זה כזה. 100 כוחות סוס. לא, באמת הוא לא זז. אלעד, RCZ טורבו 1.6 טורבו. בדיוק. זה דומה ל... דומה לטיטי, אבל לא זז. מה, טיטי זה גם אותו לא זז? לא, טיטי בסדר. טיטי בסדר? אבל הפז'ו RCZ זה אוטו שהוא פוזה, נטו פוזה, כאילו נראה וואו וואו וואו. אחי, ב-59,000 שקל היום אפשר להביא את האוטו משומש. משומש? כן, יש לי עכשיו אחד למכירה בדיוק, היה אצלי אתמול. כאילו מתחרה בטיטי. מתחרה בטיטי? עולה כמו פז'ו 200, רכיבים שהגיעו מפז'ו 207, זה מה שכתוב עליו. עם ה-1.6 מוקדש, 200 כוח סוס, לא כזה עצלן. 200 כוחות סוס זה אחלה אוטו היום. אבל אחי, תראה את הפנים, אשכרה פז'ו 207. לא, לא סקסי, לא סקסי. בקיצור, מה? אנחנו רוצים שאנשים יהיו אותנטיים, שיהיו אמיתיים. נכון. שהורידו את הדבר הזה. שהורידו את המסכות. שהורידו את הדבר הזה. שהורידו את הדבר הזה. תגיד, מה אתה מעדיף? חבר שכל הזמן מחמיא לך או חבר שאומר לך את האמת? רק את האמת. אתה יודע שסיפרתי בתוכנית הקודמת שאחד האנשים אמר לי שהוא מעריך אותי על זה שאמרתי לו שיש לו ריח רע מהפה. כי סוף סוף מישהו היה אמיתי איתו, אמר לו את האמת. אנשים מחפשים את האמת. אמרתי אתמול גם לאחד הלקוחות. כן. אתם עכשיו רוצים שהכל יהיה פרפקט. אני רוצה שתשתעלו בזמן השידור, אני רוצה שפתאום תקרו מצחוק, שפתאום יתבלבלו לכם המילים. אתה יודע למה עוד זה מחבר אותי? בעלי עסקים הרבה פעמים משדרים פאסון לעובדים שלהם שהכל טוב כשלא טוב, הם לא משתפים אותם בבעיות שלהם. אל תתחפשו, אם קשה לכם, תשתפו את האנשים. אם אנחנו רוצים שהעובדים יהיו איתנו, אנחנו צריכים להעלות אותם על הסירה שלנו. בדיוק, תשתף אותם, תגיד להם, אחי, תקשיבו, אנחנו עכשיו בבעיה ואני צריך את העזרה שלכם והיעדים הם כאלה וכאלה. מה אתה מתחפש? אתה מתחפש להיות מצליחה? לא, אני משדר עסקים כרגיל. מה סיפר לי מישהו? אספר לכם סיפור עם מוסר הסקל, כמה דקות. הייתי בבאר שבע בפגישה עם לקוח שהיה פצוע קשה. הוא עדיין פצוע קשה. בראש או בפצוע? לא, פצוע קשה במצב שלו כרגע. ואז אני אומר לו, בוא נוציא איזה אס-אמס עכשיו לכולם שפתח את העסק. לא, השתגעת, מה, וזה? הוא אומר, בוא גם נבקש עבודה אם יש להם. הוא אומר, מה, אבל יחשבו שאין לי עבודה. אמרתי לו, אבל זה נכון, אין לך עבודה. לא, מה, וזה, אמרתי לו, לא שואל אותך, אני מוציא. מה, אתה מביך אותי, אני לא בן אדם שנחשף, אני זה. אני אומר לו, אבל בוא נוציא. בקיצור, רוצינו אס-אמס, פיגור אס-אמס כזה לכולם עם הודעה מאוד מאוד אישית. הבן אדם פעמיים מתקשר להם דמעות, אומר, אתה לא יודע מה עשית לי, אתה לא יודע איזה חיבוק קיבלתי, פתאום אני אוהב את העסק מחדש, פתאום כיף לי, פתאום בא לי, קיבלתי הזמנות עבודה. הוא שלח לי הודעה אתמול, נראה אם אני צריך להראות לכם את ההודעה, איזה אותנטיים אנחנו. שנייה. אני אראה את זה אבל בלי להראות מי הבן אדם. נראה אם יצליחו ככה, איך אני אעשה שלא יראו מי זה? לא רואים. קיצור, מה כתוב פה?
מחר פגישה עם שתי קבלנים. יפה מאוד. חברים, מחר פגישה עם שתי קבלנים, זאת אומרת, הבן אדם לא עבודות מזדמנות ביום למחרת, אלא אומר, מחר כבר פגישה עם שתי קבלנים. ואני בערב, מה שריגש אותו, קישרתי אותו עם מירב אוחנה, האדריכלית שלנו, שאנחנו עובדים איתה. קישרתי אותו עם עוד מישהו שעושה, אתה יודע שאחד האנשים שבא עם פרארי האדומה לרייסר, הוא מתעסק באותו תחום כמו. התקשרתי אליו אתמול, אמרתי לו, דבר איתו, תראה איך אתם יכולים לעבוד ביחד. אם הבן אדם מגיע לפרארי, כנראה הוא יודע את העבודה. אבל הבנתי שזה לא שלו. שלו? אז מה אמר לי מישהו אחר, משפחת דבח, או זה של הבשרים? לא, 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 עזוב. לא? אל תיכנס לזה. האם תחפושת זה לא דבר טוב? תחפושת לפעמים נותנת ביטחון כמוכר ללקוח, אני קם בבוקר ואומר, אני המוכר הכי טוב, זה לא תחפושת? לא. יש עניין של לתת לעצמך מוטיבציה, של להגיד, אני הולך לעשות ואני הולך להיות, וכמו שהיום אני אמרתי, אני אריה, ואני משאיר את עצמי לאריה. אנחנו רוצים לפעמים לדמיין... אני מכניס את עצמי למיינדסט. לדמיין משהו שהולך לקרות, ואז אתה מייצר אותו. ואז הולך לייצר אותו. בדיוק. לך תייצר אותו, תגיד, אני המוכר הכי טוב, ולך תהיה המוכר הכי טוב, לך תגיד, אני הולך לסגור 10 עסקאות, תסגור 10 עסקאות. זה הרעיון. יש את המשפט הזה, fake it till you make it. לגמרי. אתה מכיר את זה? בטח. אנחנו לא מתחברים לזה. You want to fake it till you make it? לא, תראה, יש משהו אחר במשפט הזה. זה לא fake it, כאילו, בוא אני אשחק אותה, כאילו אני מיליונר וכאילו אני מצליחה. זה מה שאנשים עושים. יש, כאילו, אלץ את עצמך לחייך עד שתמצא סיבה מדוע. זה משפט של רון אבאוט, שהוא אומר, כאילו, בוא תראה איך אתה, קשה לך באנרגיה לייצר אנרגיה, תחייך, אתה כבר תמצא למה. אז אתה יודע, אני קמתי הבוקר והחלטתי להיכנס באיזה יעד ברבק. אז אמרתי, קודם כל אני אריה, אני הולך לנצח, ואז התחלתי למצוא את הפתרונות. הכנתי רשימה, אחי, תסתכל איך קוראים לרשימה. שלחתי מיד הודעות לכל הצוות, חברים, יש פגישה. ב-9 יש לנו פגישה חגיגית וייחודית. תראה איך קוראים לרשימה. תוכנית קרב, 10 בשבוע. בום, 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 פעולות. וכל זה אני הספקתי לעשות לפני 8 בבוקר, לפני התוכנית. למה? כי אם אתה מחליט שאתה אריה, אתה תהיה אריה. ואם אתה מחליט לפקוט במיטה, אז אתה תפקה במיטה, וזה מה שיצא ממך. אתה כתבת את הרשימה במיטה או מחוץ למיטה? כתבתי אתה פה. פה? באתי בבוקר ראשון, פתחתי. פתחת? אני זה שפתחתי את המשרד, חברים. אתם יודעים מה אומרים? מי שעובד קשה... צריך להיות הראשון שמגיע... אתה יודע שהאריה בשביל לצוד בג'ונגל, הוא לא אריה הרעב היחיד. הוא צריך לבוא ראשון למראה כדי לתפוס את הפרה שהוא רוצה. תראה, אריה, אל תיכנס למי הבעלים של המכוניות. אתה לא תצא מזה. באמת? למה? אחי, אתה מכיר את רון? שלא תסתבך. אתה לא תצא מזה? לא, כי סתם, הרבה פעמים מחליפים, לוקחים, עושים, בינתיים, תשאיל לי, אני אמכור לך את האוטו, יש כאלה, אני אמכור לך את האוטו, תביא לי אותו. יש כמה בתעשייה שהם מאוד מוכרים, אז כשרוצים להעיף איזה אוטו ולמכור אותו, הם אומרים, תביא לי את האוטו, אני אסתובב איתו איזה חודש, אני אעזור לך למכור אותו. כזה. יש כאלה עושים פליפים, יש כאלה רושמים את האוטו לא עליהם, כדי שלא ידעו, יש מלא טריקים. מביאים את זה על ויזה של תייר אוזבקי. חברים, אם עדיין לא ראתם את האפליקציה שלנו, יוץ עסקי הוא איתו יוץ, אם עדיין לא המלצתם עלינו לדייר לסקסס סנטר, מזמן לא דיברנו על סקסס סנטר. סקסס סנטר. איזה מסיבות תחפושות נעשה בסקסס סנטר, אה? חבל הזמן. עדיין אנחנו מחפשים דיירים לסקסס סנטר, מי שחושב שיש לו. מישהו שיכול להמליץ עליו, מישהו שזה מתאים לו, מישהו שרוצה לפתוח את שנת 2018, או יותר נכון, לסגור את שנת 2018, כי זה יהיה עם החלטה חשובה. עם החלטה אחת הטובות שהוא יכול לעשות בחיים. נו בראש. כי זה כלום כסף בפיתה לעומת מה שמקבלים, שזה הכל כלול, עם לקוחות אפילו כלולים. ארוזים לקוחות עם סרט. מי לא רוצה להצליח בחיים שלו? מי לא רוצה לקבל את ההזדמנות ולהיות בסקסס סנטר? ואני אומר לך עכשיו משהו פה. On the air. On the air או on the house? כן. On the house. כן. אני אומר לכם שיהיה לכם יום טוב. זהו? כן. למה ככה? ככה. למה אתה מאחל להם דברים כאלה? שיהיה להם יום אש. אש על הגולש. תן לנו איזה יריעה באוויר ככה לסיום. יריעה ציון. או, נו. זה בסוף לא ישודר. If you gonna shoot, shoot. יפה מאוד. יאללה חברים, שיהיה יום טוב. ביי.